שאלות נשארו פתוחות גם היום על נסיבות מותו המסתורי של שחקן הכדורגל האיטלקי, קפטן קבוצת פיורנטינה, דוד אסטורי. He was a fantastic guy. He was a great player, but especially a fantastic guy. אחרי שבתחילה חשבו כי מת מוות טבעי בשנתו, היום אומר אנטוניו די ניקולו, התובע הכללי של העיר אודינה, בשעה השחקן עם קבוצתו, כי נפתחו הליכים לבדיקה האם מדובר כאן ברצח. זה דפיש לסרק ווא. Una tragedia immensa, ma non so neanche come esprimerla, una cosa così. Pensare alla compagna, alla figlia, ai genitori. התובע הכללי של אודינה אמר כי כרגע אין חשודים, הגופה תישלח לנתיחה משפטית, כדי לבחון את כל הכיוונים, צריכים לברר היטב אם מדובר בטרגדיה או בדבר שתוכנן מראש, עדיין אין מי שיכול לענות לנו על השאלות, אומר התובע, התהליך המשפטי יאפשר לנו להתחיל חקירה בנושא. הסטורי נחשב שחקן בריא, מעולם לא סבל פציעות חמורות. אתמול בבוקר הוא לא הגיע לארוחת הבוקר במלון שבו התארחה הקבוצה. כאשר פתחו את דלת חדרו, מצאו אותו ללא רוח חיים במיטתו. מותו של הסטורי, בן 31, שהיה הסמל של הקבוצה מפירנצה, היכה בהלם את איטליה בכלל ואת עולם הכדורגל בפרט. רינוארה לונדי, פנצת. פרו פרולמה, נסוע די נהיה, די כקוזה, מי דשבה דירטורי. Sarebbe dovuto venire posticipato lunedì il rinnovo. La sua gioia di finire la carriera qui a Firenze. נשיא המועדון הודיע כי בעקבות מותו ייחתם איתו חוזה ייחודי ללא הגבלת זמן, חוזה שיבטיח את הפרנסה של אשתו וביתו התינוקת שנולדה רק לפני 3 חודשים.